Okay, ask you a few questions, answer me fast. Shake it. Okay. השם שלי רחל, מה השם שלך? השם שלי מורחה. איפה אתה גר? אני? אני גר במרלד. בן כמה אתה? אני? אני בן? אני בן? אני בן? 1, 2, 3, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9! 9, טוב מאוד. מתי יום ההולדת שלך? מתי? מתי יום הולדת? יום הולדת, סם? August 23rd. אוקיי, 23 באוגוסט. I don't even know your own birthday. אוקיי, שלום. שלום!